למה כל הדיאטות לא מצליחות לנו? למה? זה פשוט. כשאנחנו מתחילים דיאטה, אנחנו ישר חושבים שאנחנו צריכים להוריד כמויות, שאנחנו צריכים לצמצם בארוחות, שאנחנו צריכים להפסיק לאכול אולי. זו טעות נפוצה, וזה כל כך לא נכון, וכל כך לא בריא לגוף שלנו. מה שקורה זה כמו בזמן מלחמה. הגוף נכנס לסטרס, ובמקום לשחרר את השומנים המיותרים, הוא פשוט שומר עליהם. מה זה אומר? תחשבו שאתם עכשיו לפני מלחמה, מצב חירום. אומרים לכם, חברים, שבוע הבא המלחמה תוקפת אותנו, סוגרים את כל הסופרים. מה אתם עושים דבר ראשון? רצים לסופרים וקונים את כל המדפים, נכון? אוגרים בבית, שמים בתוך המחסנים, שמים את כל השימורים, שמים עוד מים שיהיה, עוד אוכל, עוד לחם, שחס וחלילה בזמן המלחמה לא יחסר. זה בדיוק מה שהגוף שלכם עושה. בזמן מלחמה, כשהוא מרגיש שאתם משנים לו משהו בתהליכים שלו, הוא פשוט אוגר את השומן אצלו בגוף. הוא לא ייתן לכם לפרק גרם אחד של שומן. בגלל זה אתם לא מצליחים לרדת במשקל. בגלל זה אתם לא מצליחים לשמור על המשקל הזה. יותר מזה, הגוף כשהוא מתחיל להיכנס לסטרס וללחץ מאוד מאוד קשה, יש כאבי ראש, יש חולשות, אנחנו מרגישים לא אנרגטיים, אנחנו מרגישים לא טוב. אלה הדברים שגורמים לנו לשבור את הדיאטה ולחזור להרגלים הישנים שלנו. יש שיטה מאוד מאוד פשוטה לצמצם את הקיבה שלנו ולאכול פחות. יש שיטה מאוד מאוד פשוטה לרדת במשקל גם בלי ספירת קלוריות. תצטרפו למסע שלי, מסע שכולו בריאות, ירידה טבעית במשקל שלנו, שמירה על אורח חיים בריא, וככה גם תרדו במשקל בקלות וללא מאמץ, וגם תלמדו איך לשמור עליו לאורך זמן, שזה הסוד. אני ירדתי 10 קילו במשקל לפני יותר משנתיים, ועד היום אני במשקל שלי, אני שומרת עליו, ואני אוכלת כל מה שבא לי.